סייעתא דשמיא, סיימנו סדר קודשים. בסדר קודשים יש מסכת בכורות, ובמסכת בכורות יש נידון שנקרא בכור. מה זה בכור? מה יש פה? מה זה בכור? למה בכור בן אדם מיוחד? למה בכור? יש בכור לנחלה, יש בכור לכהן, יש כל מיני סוגי בכורות. מה? זה מסביר פעמיים. קודם כל שיהיה בכור. צריך לעשות איתו דיון, האם הוא בכור, בכור למה? יש לחם מלא בו. זה לחם מהר, בן. אז כאן כתוב ככה, מסכת בכורות פרק ח', יש בכור לנחלה ואינו בכור לכהן. יש בכור לכהן ואינו בכור לנחלה. יש בכור לנחלה ולכהן, יש שאינו בכור לא לנחלה ולא לכהן. אז פה לומדים קודם כל כלל גדול מאוד בתורה, שנקרא שתיים שם ארבע. תדעו שתמיד יש שתי נידונים, יש ארבע מצבים. חייבים ללמוד את זה. שתיים שם ארבע, פה מדובר בגם בכור וגם כהן. אז חייב שיהיה בכור לבכור, לא בכור לכהן, בכור לכהן, לא בכור לבכור. כהן ובכור, לא בכור לכהן. יש יסוד כזה, כשלומדים תורה שתיים שם ארבע, זה יסוד בתורה, כתבתי על זה הרבה מאוד חידושים, זה פותר לנו את כל בעיית האדם הראשון וחווה, האדם הראשון בליעל וחווה ראשונה, האדם ראשון וחווה שנייה, ואז ממילא שניים שם ארבע. אז כל אחד מאיתנו יש לו שניים שם ארבע. הרב, ראיתי שהבאת גזר טייפ? את הכחולים האלה? הרב יולי, מה אתה מנפח? אני כבר אמרתי, אז קשה לי. אז עכשיו אנחנו צריכים לבדוק. יש בכור לנחלה, מה תפקידו של הבכור לנחלה? נוטל פי שניים. זה בכור? לנחלה. בכור ילד, בן בכור? בן בכור, בן בכור, נוטל פי שניים. ירושה? כן. ואינו בכור לכהן. לתת לכהן פדיונו, תודה רבה, חמש צלעים. מה זה נקרא שהוא לא בכור לכהן? הוא לא צריך לתת לכהן פדיון. חמישה צלעים. אז אם כן, יש לנו פה מצב שיש לנו בן אדם מסוים שפעם הוא בכור לנחלה, וכל החכמים שואלים מדוע אנחנו אומרים לבן אדם שהוא יכול לטול פי שתיים בירושה מבן אדם אחר. מה הבכור הזה? מה יש לי? אז כתוב. כמה דברים כתוב על זה. אחד, כתוב שהקדוש ברוך הוא עבר בארץ מצרים והתקע את בכורי מצרים ולא את בכורי ישראל. אז יש להם איזה שכר גדול על זה שהבכור הזה נשמע. שתיים, אומרים, קדש לי כל פטר לכם. זאת אומרת שהבכור הזה סבל את כל הסבל של ההורים, שלא ידעו שהם מורים, ואיך לגדל ילדים, את כל ה... איך אומרים, הוא קיבל את כל הלילות, עם המוצץ, בלי המוצץ, עם השיניים יוצאות, שיניים לא יוצאות, וגם כשהוא התבגר, הבכור תמיד עליו עושים את הניסויי מעבדה של להיות הורים. בגלל שהוא כזה, איך אומרים? כזה בעל סבל, אז אומרים שיש לו משהו מיוחד. דרך אגב, בהלכות כיבוד אב ואם כתוב מפורש שצריך לכבד את הבכור כמו שכבד את אבי ואמא. הבכור נכלל באבא ואמא. למה? פטר קורא לרחם.
הוא היה איתם בפטר, בראשון, ולכן אנחנו חייבים לחבר אותו. בתוכנו, בתוך הנשמה שלנו הפנימית, יש גם תהליך של בכור. בתוך כל בן אדם. מה זה הבכור? אנחנו יודעים שבן אדם הולך מחי לחי. נכון? אנחנו הולכים ממוחין למוחין, מתודעה לתודעה. כל אחד מאיתנו חווה את זה. מה שחווית בגיל העשרה זה לא מה שחווית בגיל 20, ומה שחווית בגיל בין 20 ל-30 זה לא מה שאתה חווה בין 30 ל-40, וכן הלאה, זה הדרך, תהליכי ההתפכחות, תהליכי המחשבה, תהליכי הייחוד, תהליכי האכזבה, יש מספיק, נכון? יש מספיק בעיות. אז אנחנו צריכים ללמוד לעצמנו. כלל. מה הכלל שאנחנו צריכים ללמוד לעצמנו? מי החלק בנשמה של האדם, כי אנחנו יודעים שהנשמה מורכבת מחמישה חלקים, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. נכון? חמישה חלקים מהנשמה. מי מהחלקים האלה נקרא בכור? מי מחלקי הנשמה נקרא בכור? הנפש, הרוח, הנשמה, החיה או היחידה? הנפש. הנפש שלנו נקראת בכור. קדש לי כל בכור פטר. למה? כי כשהבלד נולד, יצא מרחם אמו, הוא יצא בתור מה? פטר. כשבן אדם יצא לזה העולם, כן, כן, תביא, תביא לנו. כשהבן אדם יצא לזה העולם, מה אנחנו אומרים? פטר. איך הוא יצא לזה העולם? ברמת נפש. כיוון שהוא יצא לזה העולם ברמת נפש, מה החלק בחמשת החלקים שאני שמע שעלינו לקדש? רק את הנפש. הנפש זה החלק שבו יש לנו דיונים עם עצמנו ובעיות, נפש גלמית, נפש שכלית, נפש דומם, נפש צומח. כל הוויכוחים בנפש זה רק ויכוחים שבן אדם רוצה להתעלות. אחרי זה שבן אדם מקבל דרגת רוח. אז כתוב על הדרגת רוח שלא עושה מאמץ, ולוקחים אותו מחי אל חי, ומעלים אותו ממדרגה למדרגה, אדם בעצם כבר עבר את סרגל המאמצים שלו, נכון? עכשיו הוא בדרגת רוח, הוא מתעלה, הוא פחות מתעלה, אבל הוא כבר עלה. הבעיה הראשונה של הבן אדם זה פטר רחם, להיות הראשון. ובנפש שלנו, הראשון זה הנפש. ולכן, עיקר עבודת האדם לתקן את הנפש. אם בן אדם זכה ותיקן את הנפש, ברוך תהיה הרבי, אהבת חינם מפנקת. כל הכבוד. כן? אז הנפש שלנו זו דרגה ראשונה שאיתה אנחנו נולדים, שאותה עלינו לקדש. עכשיו השאלה היא, מה זה נקרא קדושה? קדש לי כל פטר רחם בבני ישראל. קדש לי, זה אומר חבר לי אותו. אז הבלד הראשון, אני לא יודע אם שמתם לב מי שגידל ילדים, או מגדל ילדים יודע, שעל הילד הראשון אנחנו שמים את מירב העומס שתהיה צדיק ותתפלל בזמן ותהיה צנוע וכל הדברים, זה הראשון, נכון? הראשון בגיל שנתיים כבר אומר את כל האלף בית וכבר יודע את המספרים ואנחנו משקיעים בו ואנחנו מדברים איתו והכל. משום מה, אלה שבאים אחריו אנחנו לא יושבים איתם ומדברים איתם ועושים איתם אלף בית מספרים וזה משהו, שכחנו משהו בדרך. מה? לא שכחנו כלום. פשוט יש מושג שנקרא קדש לי. קדש לי זה אומר חבר אותו אליי. ואנחנו, התפקיד שלנו זה לחבר את הנפש, את הנפש לחבר אל עבודת עבודה. לכן, כשם שההורים משקיעים הכי הרבה בילד הראשון, הם דואגים עליו ומשקיעים ורוצים לראות שהוא גאון וחכם וכל הזה, מסכן, הוא סובל את כל הלחצים האלה. כל זה אנחנו רוצים לעשות בגלל שאנחנו רוצים לחבר אותו אלינו. אנחנו
אנחנו רוצים לחבר אותו לקדושה, אנחנו רוצים שהוא יגידו עליו, תראו, אשרי יולדתו, איזה ילד טוב. ובתוכנו, הנפש. עיקר המריבה שיש לבן אדם, זה עם הנפש שלו. אני אשאל אתכם שאלה. תארו לעצמכם, שהיינו בגיל 8, יוצאים למסע. מסע. קונטיניסטים. איך קראו להם? הילדים האלה ברוסיה ובזה שלקחו אותם לצבא בגיל 8-9. עכשיו אתה רואה, אתם לא יודעים מה זה? קוזאקים. לא, קוזאקים זה שנלחמו, אבל יש את הקונטיניסטים. קונטיניסטים משהו, מה? והם, הילדים האלה, בגיל קטן, כבר לקחו אותם לצבא. גיל 8 חייל, לבשו אותו מדהים, נתנו לו פקודות, הריצו אותו, עשו לו. אני שואל אתכם שאלה. הילד הזה, נגיד השתחרר מהצבא בגיל 30, חווה נפש? הוא לא חווה נפש. יש לו מושג שהוא מחובר למשהו? מה האנשים האלה בדרך כלל אומרים, אתם יודעים? אני מרגיש מת. חיים, תגיד לי מה להוריד לפה. אומרים, אני מרגיש מת, לא מחובר לכלום. מה? כן, לא מחובר לכלום. לא הייתה לי ילדות. מה זה לא הייתה לך ילדות? לא הייתה לי ילדות. קמנו ב-4 בבוקר, הלכנו לעבוד בלולים, חזרנו הביתה, הלכנו לבית ספר, חזרנו מהבית ספר, עבדנו ברפת, חזרנו מהרפת, אכלנו, הלכנו לישון. שום עבודה, לא עבודת המידות, ולא עבודת הנפש ודאי שלא. מה זה? אילוף. בגיל מסוים, הילד המעולף, יש לו ביקורה, פק. באיזה גיל אנחנו אמורים לעבוד על הנפש, אתם יודעים? מגיל 0 עד גיל 13. בגיל 13 היינו אמורים לתקן את כל הנפש, ולקבל רוח בגיל 13. מי שהיה פעם חכם, בגיל 13 ויום היה מחתן את בנו או את ביתו, ואז הם מקבל מיד נשמה, וזהו זה. תהליך חיים עם נשמה, אלוקי הנשמה שנתת בי, תאוריי, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, הכל בסדר, נשמה. אי אפשר לקבל דרגת נשמה בלי להיות נשוי. זה פרגת הגופה. פרגת הגופה, החורבן שלו פיגול, אי אפשר לקבל. לכן היה לנו עניין שעכשיו אנחנו נכנסים לתוך מהלך. עכשיו אם אני לא זכיתי, קדש לי כל בכור. לא זכיתי לקדש את הנפש שלי. הגעתי לגיל 30, שחררו אותי מהקונטיניסטים האלה, מהצבא, ועכשיו אני חוזר להערה שלי, בן אדם בן 30, עם זקן. ועכשיו אומרים לי, טוב, הנה, מידע לרבקה לך, קטע לך, תתחתן איתה, תתחתן, נולד לך ילד, מזל טוב. אתה חי את החיים שלך? או אתה ליד החיים שלך? אתה מרגיש ליד. למה אתה מרגיש ליד? זאת השאלה. אתה רוצה לחזור לילדות? להשלים את ה... בדיוק. לא רוצה, חייב. שימון היטב מה אני אומר. לא רוצה לחזור להיות ילד, חייב להיות ילד. לכן כתוב, יש בכור לנחלה. נחלה הכוונה, כל המבט מסעות שהיו, אחד מהם היה מנחל מנחליאל, כן, הייתה שם מנחלה במונות. מנחלה במונות, זאת אומרת שיש מצב של התפתחות, התפתחות שכלית, נפשית של הבן אדם. אם הבן אדם לא יעבור את שלבי ההתפתחות בזמנה, הוא יעבור את זה שלא בזמנה. ועכשיו אני שואל אתכם שאלה. מה קורה לבן אדם מסכן שבגיל 30 נהיה לו התפכחות של ילד? רוצה אופניים? בן אדם בן 30, מה אופניים עכשיו? הוא רוצה אופניים, רוצה לנסוע אופניים.
צדיק, מה אופניים? לך לעבודה, תחזור, תאכל, תישן לראשון, מה אתה עכשיו פה, אופניים? והדבר הזה שאני אומר לכם, קוראים לזה התפכחות. קבלת תודעה בזמן שיש לי חופש. כל עוד אני תחת משטר תובעני, חוקים, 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 אני לא מרגיש כלום. אני לא מרגיש שאני חי בכלל. ואז פתאום יום אחד יש לי חופש. מה קורה לי בחופש? יוצא ממני. להתפתח, לאבד את המסלול. אני לא מאבד את המסלול, הפוך, אני חוזר... לא, את המסלול שהוא חווה. אני חוזר לרצות לחוות את החוויה הראשונה. ואז שאני רוצה לחזור לחיות את החוויה הראשונה, האם החוויה הראשונה היא בהתאמה למצב הנפש שלי, או החוויה הראשונה לא מתאימה בכלל לגוף שלי עכשיו? כאילו, זה צורף, כאילו, זה צורף תודה חדשה. מה? החופש מאפשר לך שמבנה הרוחני שלך ומבנה הגשמי שלך נפגשים. הם רוצים להיפגש. ואז פתאום בן אדם בגיל 30 מתחיל להתנהג כמו ילד. אמרו לו, מה אתה ילד? נכון? איך אנחנו אומרים לפעמים בלעם? מה אתה ילד? מה זה מה אתה ילד? אם אתה רואה שאני מתנהג כמו ילד בגיל 30 או בגיל 40, אל תגיד לי מה אתה ילד. תבדוק מה חסר לי בילדות. מה לא חוויתי בילדות? אני לדוגמה, יתום מגיל קטן. אז בגיל 9 אני הייתי אבא. אחריות, משפחה. מה זה ללכת לשחק ולרצות? אתה דואג כל הזמן לאחים שלך ולאמא. זה מכונה שעובדת, עובדת, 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 עובדת. פתאום אתה מגיע לגיל מסוים. אתה אומר, רגע, אני לא קניתי בגד בחיים שלי, לא היה לי כלום, לא חוויתי כלום. אתה יכול להתעלם מזה, ומבשרך אל תתעלם. ומבשרך תתעלם, הכוונה היא שאתה תחווה את כל החוויות שבן אדם צריך לחוות בעצמך. רק מה לא נעים? לחוות את זה בגיל מבוגר. בכל גיל יש גודל של נפש, של כוחות הנפש, בשביל לחוות חוויה. אבל אם אתה מונע מהילד בגיל של לחוות החוויה, לחוות אותה, מה הוא יעשה? הזמן יעבור, ואז פתאום תתפרץ החוויה. וזה הזוהר הקדוש אומר, למה כתוב בפרקי אבות, בין 3, בין 5, בין 9, בן 10, נכון? למה זה בהדרגה? ואז עד גיל 20, ומגיל 20 זה קופץ. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. למה אתה לא אומר לי 23, 25? כי בגיל הראשון זה נקרא 10, בעשור הראשון והשני, בן אדם בונה את האישיות שלו. ואם הוא לא יחווה, אם הוא לא יחווה, אז האישיות הזאת תיבנה לו בגיל ה-20. לא יחווה בגיל ה-20, היא תיבנה בגיל ה-30. לא יחווה בגיל ה-30, היא תיבנה בגיל ה-40 או 50. ולצערנו הרב, הרבה באים אליי אנשים, מספרים לי שפתאום אבא שלהם כאילו נהיה אלמן. משום מקום, התחיל ליהנות, קנה יכטה, מסיבות, בלגן. בן אדם בן 70, אמרו לו, הלו, סבא, יש לך כבר נינים, אל תדברו איתי, לא רוצה לשמוע אתכם, תעזבו אותי בשקט שלי. עכשיו, מסתכלים על הבן אדם הזה, מה הוא באמת משוגע? הלוא הוא עושה את מה שהוא מרגיש, נכון? אז מה, הוא לא נורמלי? לך איתו אחורה בזמן. ואתה תראה, הוא יספר לך שהייתי ילד, נהייתי יתום, שנהייתי יתום, הייתי חייב לעבוד, הייתי חייב לעבוד בשביל משפחה, הייתי זה. אתה רואה שחסר לו כל ההתפתחות של ילד. אבל בגיל 70, כשאתה מפתח ילד, זה קצת לא מתאים, נכון? אז מה עושים?
מה עושים? שאלה בנפש האדם מאוד עמוקה. מה אתה עושה עם אחד כזה? שמעתי את הטענה שחסר ילדות מהרבה אנשים שהתחתנו בגיל מוקדם. בטח. חסר ילדות. 18-19 או 4. לא. הגיל 20 זה גיל להתחתן. זה בסדר להתחתן בגיל 20. אבל מה אתה עושה באמת אם אתה כבר אבא, והשאלה מה קרה כשאני הייתה אבא? אני מחתן את הילדים שלי בגיל צעיר, אני אומר להם, עד גיל 19-20, להיות ילדים. אחר כך, להיות הורים. למה? כי אם הם לא ילכו בדורנו, כן? קצת לטייל, וקצת לנוע, וקצת לחמות, לא יודע מה, משחקי ים, וקצת לעשות קצת טרקטרונים בשטח, אני לא יודע מה הולך עליו. אבל אם הם לא יחוו את זה, כשהם רואים מסביבם כל הזמן, אטרקציות, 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 הם יגדלו את הילד שלהם במחסום. כי הם יגידו לו, לא, אסור, זה לא טוב, זה לא טוב. אבל הילד מסכן בתוך כיתה, כל הכיתה עושה אטרקציות, הוא אסור לו. זה טוב? איך הילד גודל? הוא גודל עם מחסום. ואז אתה מתחיל לעשות כדור שלג, דורות, דורות, עד שאחד מהם, לא עלינו עליכם, פורק עוד. לכן, מכאן, יש בכור לנחלה ואינו בכור לכהן. כל הסיבה שאנחנו אומרים שיש פסק שאתה בכור לדבר אחד ואינך בכור לדבר האחר, זה בגלל שאתה לא בהתאמה. אתם יודעים מה זה להיות בהתאמה? הגיל שלך וההתנהגות שלך אינם בהתאמה. אתה בגיל 60 רוצה רצונות של ילד בן 13. זה לא מתאים. אז מה אני אעשה? תרשה לו שיהיה לו את הרצונות של ילד בן 13. אפילו שהוא בגיל 30? למה זה חסר לו? מה הוא יעשה עם זה? נגיד שאלה... לאפשר לו את זה. בצורה מה? בצורה נאותה. כן. עכשיו, אתה מבוגר, יש לך אישה וילדים, זה לא אומר שאתה לא יכול לעשות סקי, זה לא אומר שאתה לא יכול לעשות, אני לא יודע מה. אתה יכול? זה מה שאתה רוצה? איך תעשה את זה? לא, אבל זה לא מתאים. לא מתאים, זה אמירה... אתה עושה את זה, מי שעושה את זה בצורה הזו, סותם. נכון, לכן להגיד לבן אדם לא מתאים דבר שהוא נכון, זה לגרום לו בכוח לסטייה. שוב תום המחר, למנוע מבן אדם רצון נפשי, הלוא אנחנו למדנו הרבה בבית ספר במיוחד, את העניין של מבנה הנפש, נפש הדומם ונפש הצומח, הנפש החי ונפש המדבר. למנוע מבן אדם זה לא אנושי. זה לא אנושי. למה? כי עכשיו הוא נמשך מאוד חזק, והוא גם לא יודע למה. הוא גם יגיד לך, קח את זה ממני. כשבן אדם מתחיל להציק לו פה משהו בראש, הוא עומד להתפטר מזה. אבל מה לעשות שזה מציק לו? למה זה מציק לי בגיל 40? מה קרה? כי בגיל ה-10 לא הייתה בן 10. אז איך אני מפצה את עצמי על כל החיסרון שהיה לי בילדות? הילדים שלי. מה אתה רוצה? את זה, כך תעשה. מה אתה רוצה את זה? כך תעשה. אני אומר להם, אין דבר אסור. כל השאלה זה, בכבוד ולא בביזוי, בהיתר ולא באיסור, בנחת ולא בצער, ברווח ולא בצמצום. זה כל הסיפור. ואיך קוראים לסיפור הזה בסרגלים יותר פשוטים? איך? עם מי? ומתי? הכל מותר, תדעו לכם, כתוב בגמרא, גברא רבא כוחו להיתרא. אין דבר אסור. רק מה יש כן? יש את האוסרים. אבל זה לא אסור. אז איך אתה מתיר? תלוי איך, תלוי עם מי, תלוי מתי. ומי שלומד גמרא מראשית ועד סוף, או שולחן ערוך מראשית ועד סוף, יודע שלשולחן ערוך יש תשובות הלכתיות לבעיה שאני לא חוויתי ילדות. יש לזה תשובות.
הלכתיות, לא תשובות סתם, פילוסופיה, לא יודע מה. תשובות הלכתיות, מה צריך רב לעשות שמגיע אליו בן אדם, שיש לו בעיה כזו וכזו של מחסור במצב כזה וכזה. יש תשובות. אני אתן לכם סתם הלכה אחת, שתבינו עד כמה, עד איפה מגיעים הדברים. כתוב מעוברת, ביום הכיפורים, תוקף אותה בולמוס. מעוברת, אישה, ביום כיפור, פתאום רוצה לאכול. מה את רוצה לאכול? סיר, בשר אחר, בשר טרף. מה עושים, אתם יודעים? כתוב שהכינו לה. אחרי שהכינו לה, צריך להביא אותה קרוב לסיר, להגיד לה תאריכים. ואומרים לה, את יודעת שהיום יום כיפור, את רוצה לאכול את זה? אם אומרת כן, לוקחים כף, מכניסים בתוך הסיר, נותנים לה לטעום. רק לטעום, טעימה זה לא אכילה בעלמה, טעימה. אומרים לה, את יודעת, זה אסור, והיום יום כיפור. אם עדיין היא בבולמוס, מאכילים אותה. למה? פיקוח נפש, דוח... פיקוח נפש. אז תגיד, מה? תאווה זה פיקוח נפש? מסתבר שכן. למה? כי כשתאווה מנהלת בן אדם, הוא עבד מסכן. מה זה פיקוח נפש? לא פיקוח נפש רק מסכן, הוא כבר לא יודע איך קוראים לו מרוב שהוא תפוס בתאווה שלו. אז מה עושים? שחרר את זה. שחרר את זה, אל תתפוס אותו. אל תחסום שור בדישו כתוב בתורה. מה זה שור? נפש הבהמית. אתה רואה שהוא פתאום מושך משהו לאיזה כיוון, אל תחסום אותו, כי אם תחסום אותו, הוא ינגח בך. ואז הוא יהיה שור מועד. מי גרם לו להיות שור מועד לעבירה? אתה. למה שחסמת אותו? מה עם ההגדרה של היתר לרשע? היתר הוא לרשע. מה זה הליטאו לרשע? עזוב אותו, מי שרוצה לעשות במקרה הזה לדומה, זה יש שם סוג של אבון. הרב, אבל כל העניין זה שאין רשעים. כל הטעות היא שאתה מסתכל על בן אדם ואתה מעיז לקרוא לו רשע. איך אתה יכול לקרוא לבן של המלך רשע? תסביר לי, בוא. איך אפשר להגיד דבר כזה? מי שקורא למישהו רשע, הוא בעצמו הופך להיות רשע באותו רגע. מסכן, גם לא צריך לחשוב גם ככה. מה? יש מציאות של רשעים ונעים צדיקים. הרב, זה דרגה של נפש רוח נשמה. ראית בן אדם שלא רוצה שיהיה לו טוב? ואלה שלא טוב להם אומרים, תעשה לי משהו שיהיה לי טוב. אז מה, בן אדם לא רוצה טוב? הם רוצים, אני לא יכולים. סור מרע, עשה טוב. למה הוא עכשיו לא בטוב? כי הוא מסכן, תפוס ברע. למה הוא תפוס ברע? כי הנפש שלו, של הילדות, תופסת אותו מסכן, יש לו תאוות, מה יעשה המסכן? מה יעשה? ילך לרב. הרב אמור להיות מישהו גב הרב בתורה, שיודע מההתחלה ועד סוף כמה שאפשר, אבל... וכשאתה הולך, כמה שאתה הולך לצדיק יותר, יותר, יותר בתורה, אתה רואה שהוא פחות אומר לך מה לעשות. כמה שאתה הולך לרבנים, פחות גב הרבה, ישר שאתה בא, עשית ככה, תעשי ככה, תעשי ככה, תעשי ככה. נותנים לך בראש הטפות. אבל ככל שאתה בא לרבנים גדולים יותר, אתה יודע, אנשים באים לרב עובדיה יוסף. היה בא, נותן לו שאתה סתירות בפנים, מחבק אותו, לך. מה הרב, אתה לא אומר לי, זאבון יש לי? הוא רחום מחפר רבו, ככה אומר. קח ברכה, תמשיך. אז למה הוא לא אומר? הלא הוא בקי של הבקיים בהלכה. אומרים שהיום, כן? יום יורצת של הרב מרדכי אליהו זה צד. הרב מרדכי אליהו היה לו קבוצה מסביבו של אברכים. הוא לא נתן להם לא מוסר ולא עטפות ולא ירשות. אז תגיד, רגע, מה? הוא רצה שאנשים יהיו בעלי עבירה? לא, ברור שלא. אז למה לא נתת לנו שוט? בגלל שהוא הבין בנפש האדם. והוא הבין שבן אדם לא מחנכים אותו עם שוט, כי הוא לא בהמה. ואם הוא כן בנפש הבהמית עכשיו, אז שוט לא יעזור. אז מה כן לעשות?
נותנים לבן אדם אור. אור. מדרך האור להאיר, ומדרך הטוב ותדעו לכם, קרה לי הרבה פחים, הרבה מאוד פעמים, שאמרתי לבן אדם, לך, אתה רוצה לעשות עבירה זו וזו? כן, אני מרשה לך, לך. הלך. ובדרך מה קרה? חשב. וכשהוא חשב מה קרה? מה? לא התחרט. לא בא לו. אומר מה, באמת? יאללה, הביתה. הקפיא את רצונו. אבל אם היית אומר לו, אסור, מושיע, עבריין, מה אתה עושה? גיהנום, שרפות. דווקא היה יוצא, היה מתנפח לו היצר הרע במוח, היה כמו טילח לעבירה. עכשיו מה תגיד? הרב מסתכן. כשהוא אומר כן, הוא מסתכן. אם אתה מסתכל על סוף דבר מראשיתו, אז אתה רואה שלהפך. זה שאוסר וצועק ומקלל ואני לא יודע מה עושה לך, הוא זה שדוחף אותך לעשות עבירה. אבל זה שאומר לך, כוחו ליתרה, לך, אני הכל בסדר. הוא זה שמה? שיקרום לך להבין את שאלה. כזה קטן אני. מה? זה עושה? משחק קלפים? זה החיים שלי מתחיל ונגמר בשולחן קלפים? או מאמרים למיניהם, או כל מיני, אני אין לי סיפורים בחיים, אם אני אספר לכם עכשיו, לא נגמור בעוד שנה. ואנשים היו יושבות לידי, מה אתה עושה? אל תדאגי, הוא לא יעשה את זה יותר. אבל הסכם, הסכמת לו. בגלל זה הוא לא יעשה את זה יותר. אתה יודע מה עשית עכשיו? הוא יצא מכאן, הוא יגיד את רואה הרב אמר שכן, ויעשה. זה בדיוק הפוך עובד. העולם הזה זה עולם של הפכים. שתיים של ארבע. מה זה שתיים של ארבע? שתיים, אין והיפוכה. אז תלמד לעבוד עם זה. ולכן כוחו להתרה. כוח של תלמיד חכם זה להתרה, להתיר. לאסור, פרמטר. להתיר, פרמטר. להתיר זה כוח שמה? מתיר אסורים. בבוקר מה אנחנו אומרים? ברוך מתיר אסורים. מה קרה בלילה? האיברים שלנו נסגרו, נכון? קמנו בבוקר, או נמתחנו. מה קרה שנמתחנו? מתיר אסורים, מוציא אותנו מן המאסר. נכון? אם מוציא אותנו מן המאסר, אז עכשיו זה כוחו להתרה או כוחו לאיסור? מה הכוח? להתרה או לאיסור? להתרה. היותו התנגד. מתיר אסורים. ואם היית מחזיק אותו ככה, מה קורה לו? היה... היה מפתח בתוכו כוח אינסופי שרצון לבקוע את האיסור, ואז הוא היה פורץ גדר, ישכן הוא נחש. אז במקום שינשך אותו הנחש הוא היצר הרע, תתיר לו. הבנתם איך זה עובד? זה טיפה מסובך? זה פשוט, תדעו לכם. ברגע שמבינים איך המערכת עובדת, כל מה שאנחנו רוצים זה לעשות גדר לגדר. מה זה אומר? שלא ישכנו מנחש. כי אם הנחש נושך אותו, מסכן, הלך עליו. אז הוא מגיע לסדרה עצמית כל הזמן. אז השם ישמור, והנחש, אנחנו יודעים שזה הנחש הקדמוני, שרוצה להביא את הבן אדם לסינת החיים. הוא הסטרחה בעצמו. ולכן אתם רואים, לומדים פה. יש בכל הנחלה ואינו בכל הכהן. מה קרה? הוא לא בפאזה. יש בכור לכהן ואינו בכור לנחלה, הוא גם לא בפאזה. יש בכור לנחלה ולכהן, פאזה. ויש שאינו בכור לנחלה וגם לא בכור לכהן, גם הוא בפאזה. למרות שזה נשמע מוזר, אבל תכלס, גם הוא בפאזה. גם הוא בהסכמה. אז התפקיד שלנו בעולם הזה זה ללא ספק, כלל בעיקר, לחבר את האנשים לעצמם כדי שהם יהיו בתדר אחד, בפנים ובחוץ. וזה מה שכתוב בסדר נזיקין, ובלבד שיהיה פיו וליבו שווים. אדם צריך להרגיש
שמה שיש לו בפנים, יש לו בחוץ. בן אדם שיש לו מלחמה בין הפנימיות לחיצוניות, הבן אדם הזה מתכווץ, פשוט נוצרים לו, כמו שאני מראה הרבה בשיעורים, שתי כוחות מנוגדים, ואז מסכן, נוצרים לו הרבה הרבה קשרים, והקשרים האלה נקראים חסימות, החסימות האלו הם כל המחלות. וכל איבר שיש בו מחלה, אתה יכול לדעת בדיוק מה הסיבה הרוחנית, רגשית, שהביאה לבן אדם את החולי הזה, ולא חולי אחר. ולכן אם בן אדם רוצה להירפא מחולי, העיקר להרפות את הנפש. הכל בסדר. הייתי בן אדם לפני 20 שנה, עשיתי לא יודע מה, הבן אדם של היום, לא הבן אדם של לפני 20 שנה. ולכן אני תמיד אומר סנגוריה על עם ישראל, לפעמים כשיש לי הרהורי תשובה, אני תמיד אומר, הקדוש ברוך הוא, הלו, אין בן אדם חוטא. שום בן אדם לא רוצה ליפול בידיים של יצר רע ולהתחיל לסבול, נכון? בן אדם לא משים עצמו רשע, שום בן אדם לא רוצה את זה. אז אם בן אדם חטא, זה ברצונו? לא. אם זה לא רצונו, ועכשיו הוא מעיד, אני לא רוצה להיות בעל עבירה. אם כן, הוא צדיק גם הוא. אי אפשר לשפוט אותו. אי אפשר לשפוט אותו. גם לא ישפטו אותו. רק מה הבעיה של העולם המודרני? שופטים אותו כל רגע וכל רגע, עד שזה נכנס לו בתוך הגוף, ואז הוא מתחיל לשפוט את עצמו, עד שאחד האיברים שלו נחסם, וכשאחד האיברים נחסם, אין זרימה של חיים, כשאין זרימה של חיים, יש חולי. ואחד הסימנים שלי לפחות, להכיר שבן אדם יצא מהחולי שלו, אתם יודעים מה הוא? משקל. משקל גוף. אחד הסימנים שלי. למה? כי כשבן אדם משים עצמו רשע בעיני עצמו, כן? אז מה קורה לו? הוא לא יכול לחדש תאים. יש לו יותר תאים מתים מאשר תאים חיים, הם מתחדשים. וכיוון שהוא לא מחדש תאים, אז עכשיו אתה רואה שהוא לא עולה במשקל, הפוך, הוא מאבד משקל. כשבן אדם הוא בהצלחה, שבן אדם הוא ברוך השם צדיק בעיני עצמו, מה קרה? לוקחים אותו? אה? לאן לוקחים אותו? אה? אתה הולך לחלק? מה? בקשור. זכית רבנו, השיעור של היום אתה תראה אותו בעיניים. אתה תראה שמה, אתה תשמח, ייכנס לך שמחה פתאום. תמסור להם דש, לילדים שלי ביער, ברחוב. אז האדם, כשהוא מעלה משקל, או שלא מוריד משקל, זה אומר שבתוכו כוח לטרע, כוח לחיות. אתה מבין? יש לו כוח, רצון לחיות. וככה אנחנו רואים גם בנפש, שבן אדם מתחיל להסתגל ולהיות בדיכאון, ועצוב, וסבור, אז רואים שהאור נסגר. מה זה? כי הוא בינו לבין עצמו, משים עצמו, רשע. אני בעל חטא, בגללי כל מה שקורה. וכשבן אדם נפתח, זורח, פורח, משים עצמו צדיק. ומה בן אדם חייב לשים את עצמו? צדיק. רבי לוי, אה? בן אדם מה? חייב לשים את עצמו צדיק. בן אדם הולך לישון בלילה, אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, אל תישן, אל תסגור את העיניים עד שלא תדון את עצמך לכף זכות. תגיד היום אני עשיתי מצווה, שהמצווה הזו למעלה מהכל. אם אתה מסוגל להגיד, היום נתתי צדקה, היום חייכתי לבן אדם, היום אמרתי מילה טובה, היום עשיתי מעשה טוב, אם אתה אומר את זה ואתה הולך לישון ככה, אז אין בעיה, הנשמה שלך עולה
ברוך השם, לעולמות של תואר וזוהר, ומתמלא באור. אבל אם בן אדם הולך לישון, ומה מתעורר אצלו? מה עברתי בחיים, אם היית יודע, סורי מצפון זה נצרות בהתגלמותה היפה ביותר, אם היית יודע מה עברתי, אם אתה יודע מה עשיתי, איזה בן אדם מלוכלך אני, איזה בן אדם רע, ככה אתה הולך לישון, הנפש שלך לאן הולכת? לגהנם. מסתובבת בגהנם ממש, ואז שאתה קם בבוקר, איך המוח עובד? רע, שלילי. לכן סוף מעשה, במחשבה תחילה. יש בחור ויש בחור. קדש לי כל בחור. כל אחד מאיתנו הוא בחור. למה? כל אחד מאיתנו בריאה בפני עצמה, כל אחד מאיתנו נשמה בפני עצמה, כל אחד מאיתנו נפש רוח נשמה. אני בחור. עכשיו מה אני עושה עם הבחור הזה? קדש לי. תתקדש. ולכן אנחנו אומרים בקדיש, התגדל והתקדש שמרבה. אתה רוצה להיות מחובר לקדוש ברוך הוא? כן. כל הזמן תתקדש, כל הזמן תתגדל, כל הזמן תרגיש איזה איש טוב אתה, איזה מעשים טובים אתה עושה. והצלוח לרבינו. שליח מצווה אינו לזלוק, רבנו. הרב יואלי, בוא שנייה. אם יצטרכו שם לילדים, לא, לא יודע. לבדוק. זה דבר גדול מאוד. וכשאנחנו זוכים לזה, אז ברוך השם, יש לנו נוחלים נחלה. ומנחלה, מנחליאל, במות. זוכים לנחול נחלה. זה דברים גבוהים, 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 גבוהים. אנחנו זוכים להיות בני העולם הבא. קדש לי, בני העולם הבא. כן? ברוך אדוני לעולם. אמן. אמן. הוא אומר לי, בבית שלי יש מלאכים, לא רוצה לצאת מהבית.